מה קורה אנשים? כאן לינוי, וזה סרטון של פתיחת הערוץ. אז בקיצר, אני רוצה שתכירו אותי. שלום, שמי לינוי, ולערוץ שלי קוראים לשם הערוץ Games for Your Life, שזה בעצם אומר משחקים בשביל החיים שלך. ועכשיו, המשחק הראשון האהוב עליי הוא, לא שאני הולכת גם אולי לשחק פה בסרטונים, זה למשל הסרטון של מיינקראפט. כל הזמן. זה בעצם סרטון של מיינקראפט. הנה זה מיינקראפט אם אתם מכירים. ואני אוהבת לשחק גם בעוד משחק ששמו, זה למשל עוד שיר של פיינס פרדי. אז זה בעצם צ'יקה, פרדי והאחר של צפונים. כן, זה המשחק. וזה למשל Five Nights at Freddy's 3. זה המשחק Five Nights at Freddy's 3. וכמובן שיש גם 2 ו-1. וכמובן משחקים מחשב אחרים ועוד. ודרך אגב, אני גם אוהבת לשחק באקסבוקס שיש לי. וזה למשל הסרטון מסביר על האקסבוקס. אתם רואים? הפצפצים שלך. הנה שלט, כי גם לי יש אקסבוקס, בדיוק כזה. זה גם כן סרטון מסביר. הנה, שימו לב שזאת המכונה, שאפשר להכניס את הדיסקים שקונים ולשחק בהם. בקיצור, סרטון מעצבן של אקסבוקס 360. טוב, אז יאללה, בוא נקרא עם זה כבר. סרטון מעצבן. ודרך אגב, הגיל שלי הוא, ואני בת 9. אז זה היה הסרטון של פתיחת הערוץ. תעשו לייק, סאב וקומנט. ביוש. מה זה הדבר הזה? מה זה? עכשיו חוץ מהעובדה שלקח לי 3 דקות זה נוי ועדה. משהו הכי מכוער בעולם. שפשוט ראיתי את זה בפעם הראשונה. כן. מרגיש כאילו שאני צריך לעשות מי ששנתנו לידיו, הנה זה הסרטון בשבילכם. הוא לא מדבר כאן. הופעה מרהיבה. כן. יש לכם 7,000 רשומים, 20 ומשהו סרטונים, ויש לכם אח תאום זהה? מזל טוב, תהיו בטלוויזיה. הלו? אני מסכימה. פשוט, מה לא בסדר? עכשיו אני מדברת איתכם, יוטיוברים. עכשיו אני מדברת איתכם, אנשים. אוקיי. רגע, רואים את זה הפוך. אוקיי. אז כמו שעכשיו ראיתם את הסרטון המעצבן של נוי והדר. דר. עכשיו זה כמה סרטונים. עכשיו זה כמה חלקים. עכשיו זה חלק של שתי החיות המעצבנות האלה, נוי והדר, המטומטמות האלה. שנייה, התמונות של נוי והדר. אבל למה זה לא עולה לי לעזאזל? רק רגע, אבל אני אסדר את הכל. לא משנה, אני אעשה כבר את זה בסרטון הבא. אז יאללה. אז היה לנו עכשיו חלק אחד של פתיחת הערוץ, ועכשיו החלק השני היה של נוי והדר, החלק הכי קצר של שני החיות המעצבנות האלה.